הירוקה הפכה למענה האפקטיבי ביותר לשינויי האקלים החלים מכדור הארץ. בנייה ירוקה דורשת תכנון מדויק כבר מהשלבים המוקדמים ביותר של הפרויקט, במהלכם נבנית אסטרטגיה אפקטיבית למבנה ירוק שיעמוד בתקנים ובניקוד הנדרשים. לאורך כל תהליך הבנייה, היועצים של אביב ה-MCG מלווים את היזמים ומסייעים בהטמעה של בנייה ירוקה תוך מיפוי חסמים בירוקרטיים, כלכליים ומקצועיים. התכנון כולל בין היתר ביצוע והדמיות אקלימיות מקיפות הכוללות את המבנה וסביבתו הקרובה. אביב מנהלת בהצלחה עשרות פרויקטים של בנייה ירוקה, מכוונת יזמים לעמידה ביעדים הנדרשים תוך הערכת סיכונים, אילוצי תקציב וחסמים. אביב ה-MCG היא המוסמכת היחידה בישראל לליווי פרויקטי תשתית לצורך קבלת התקן הבינלאומי InVision. התקן מציג גישה חדשנית ומהפכנית בתכנון והקמה של תשתיות בראייה בת קיימא, תוך שמירה על איכות החיים, ניהול התכנון, שימוש יעיל במשאבים, השפעה על ערכי הטבע והשפעות סביבתיות. בחטיבת תשתיות וסביבה של אביב ה-MCG, הפוקוס הוא על הפרויקט ויעדיו. אחרי גיבוש האסטרטגיה, מגיע השלב הקשה של הפקת תוצרים אופטימליים מכל אנשי המקצוע הכרוכים בתהליך. לכן, בנינו חבילת ניהול כוללת, המבטיחה ניהול מיטבי משלב היזום ועד מסירת המפתח. לבחירה בבנייה ירוקה יש מעל הכל חשיבות חברתית. להבנת המשמעויות הכלכליות ולניהול בנייה ירוקה אפקטיבי, פנו ליועצים של אביב ה-MCG.